שלום חברים ושלום חברות, מה שלומכם? אני מקווה שאתם מרגישים טוב. אני מאוד נרגשת לפגוש אתכם דווקא היום, כאן בגן של ישראל. אז היום אנחנו נדבר ונעשה המון המון דברים מיוחדים. בואו נראה. לשידור שלנו קוראים חג מתן תורה, ולי קוראים רינת. היום נספר על מעמד הר סיני, על קבלת התורה. נקשיב לסיפור אגדה, נשיר ונפעל. מוכנים? אז הכל מתחיל לפני הרבה מאוד שנים. ואנחנו יודעים על הסיפור הזה, כי למעשה אפשר לקרוא אותו כאן, בספר התורה. בספר שמות מסופר, אתם בטח זוכרים, על יציאת מצרים, שבני ישראל יצאו מעבדות לחירות, מארץ מצרים, לאן הם רצו להגיע? לארץ כנען. מי זאת אותה ארץ כנען? זאת ארץ ישראל. זה השם המקראי שלה, השם שכך היא הייתה קרויה בעבר. אבל כדי להגיע לארץ כנען, הם צריכים לעבור במדבר. זוכרים חברים מי הנהיג אותם? משה. משה הנהיג אותם. אני היום אספר לכם את הסיפור מתוך ספר מיוחד. ספר שהוא מיועד לילדים, אבל אנחנו גם נקרא ממש פסוקים מספר התורה. הם כתובים בתוך הספר. השפה בספר התנ"ך, בספר התורה, היא שפה שהיא לפעמים קצת לא ברורה לילדים, ולכן אנחנו נוכל ככה לקרוא ולהסביר. אז מתחילים. אז כשמשה יצא עם בני ישראל ממצרים, זוכרים, הם עברו את ים סוף כשהים נפתח לשניים, והם עברו בחורבה. ואז הים נסגר, והם החלו ללכת במדבר. אוי, כמה חם במדבר. הם תמיד עברו ממקום למקום, ועברו בכמה מקומות כדי לחפש גם מים. והנה, הם הגיעו למקום מיוחד. אתם יודעים מי זיהה כבר את המקום הזה? משה. משה כבר היה במקום הזה. זה היה הר סיני. המקום שבו אלוהים התגלה אליו ושלח אותו לעם ישראל במצרים. משה היה בטוח שאם הם הגיעו להר סיני, כנראה ששוב עומד לקרוא משהו מיוחד. ובאמת כך כתוב בספר התורה. ויחן שם ישראל נגד ההר, ומשה עלה אל האלוהים. כשעלה משה אל ההר, אמר לו אלוהים, לך אל העם ואמור לו, בעוד 3 ימים אני ארד לעיני כל העם על הר סיני. התכוננו, נקו את המחנה, כבסו את בגדיכם וחכו מסביב להר. אל תיגעו בו, אל תתקרבו. כך זה כתוב בתורה. בעוד 3 ימים, הנה אנוכי בא אליך באב הענן. הענן ירד ויחסה את ההר. כל העם ענו יחדיו, כל אשר דיבר אדוני נעשה. וכך היה. מה דעתכם ילדים? איך העם הרגיש? איך הם הרגישו? אני מתארת לעצמי שהם מאוד מאוד התרגשו לקראת המאורע הגדול הזה. 3 ימים הם התכוננו. מה הם עשו? איך הם התכוננו? תחשבו, כשאנחנו מאוד מתרגשים לקראת מאורע, אנחנו מחכים בקוצר רוח, אנחנו ללא סבלנות, מתי הוא יגיע? מתי יופיע האלוהים על הר סיני? ככה הם חשבו.
שלושה ימים בהכנות. ניקו וסדרו וכיבסו ולא התקרבו אל ההר. וכך כתוב בספר התורה. ויהי ביום השלישי, בהיות הבוקר, ויהי קולות וברקים וענן כבד על ההר, וקול שופר חזק מאוד, ויחרד כל העם אשר במחנה. הם קצת חששו, הם היו ממין אדרת קודש כזו. והר סיני אשן כולו מפני אשר ירד עליו אדוני באש. ויעל אשנו כאש הכבשן, ויחרד כל ההר מאוד, ויהי כל השופר הולך וחזק מאוד. משה ידבר, והאלוהים יענהו בקול. תחשבו, ההר התכסה בעננים. כולם היו שקטים וחיכו. משה דיבר, ואלוהים ענה. והנה נשמע קול חזק מראש ההר. אלוהים דיבר אל בני ישראל, ומנה לפניהם 10 דברים שהם צריכים לקיים. הרי קודם כבר אמרו, נעשה ונשמע. אנחנו מוכנים לעשות אפילו לפני שנשמע. וכעת הם שומעים. הם שומעים מה הם צריכים לעשות. אלוהים אמר לעם את 10 הדיברות ממש בקולו. 10 חוקים וכללים מאוד מאוד חשובים. מה צריך לעשות ומה לא צריך לעשות. העם הקשיב, האזין, ואלוהים דיבר. הוא אמר הרבה כללים שעוזרים לנו עד היום, כמו למשל כלל שאומר, כבד את אביך ואת אמך. כמה חשוב לכבד את אמא ואבא. לזכור את יום השבת לקודשו. לא לגנוב, לא לענות ברעך את שקר. ובכן, כל העם רואים את הקולות ואת הלפידים ואת כל השופר ואת ההר אשן. וירא העם, וינו וימדו מרחוק. ויאמרו אל משה, הם אמרו אל משה, דבר אתה עמו, ונשמע, אל ידבר עמנו אלוהים. ויאמר משה, אל תיראו, אל תפחדו. ויעמוד העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל אשר שם האלוהים. אלוהים אמר למשה, יישאר על ההר 40 יום, וארבעים לילה וכתוב את החוקים שאני נותן לעם על לוחות אבן. וכך כתוב בספר התורה. ויהי שם עם אדוני 40 יום וארבעים לילה. לחם לא אכל ומים לא שתה, ויכתוב על הלוחות את דברי הברית 10 הדברים. פעם כדי לכתוב היו כותבים על לוחות של אבן דברים מאוד מאוד חשובים. מה אתם אומרים? הכללים האלה חשובים? חשובים ביותר. והנה אחרי 40 יום ו-40 לילה, ירד משה מן ההר, ובידו 2 לוחות האבן, ועליהם חקוקים 10 הדיברות. בני ישראל קיבלו את פניו בשמחה. הם נשארו עוד כמה זמן על יד הר סיני, ואחר כך אספו את כל מה שהיה להם והמשיכו ללכת לארץ ישראל. וכמו קודם, ליווה אותם ענן אדוני ביום, ועמוד האש העיר להם את דרכם בלילה. חברים, ללוחות המיוחדים האלה, אבל לפני כן רציתי לשאול אתכם, מה אתם חושבים על הסיפור? מה הרגשתם? זה ממש אפשר לדמיין את מה שקרה. אפשר לראות בעיני רוחנו
את המעמד המיוחד הזה של על הר סיני. ובאמת, כשמשה ירד מן ההר, הוא ירד עם הלוחות המיוחדות שנקראות לוחות הברית. בואו נראה אותם. לא ממש אותם, אבל דומים. הנה כאן אנחנו רואים את לוחות הברית. כאן רואים שללוחות יש מין סיומת של כיפה. יש אומרים שהלוחות המקוריים היו בצורת מלבנית. וממש רואים אותם, רואים שהלוחות האלה באמת חקקו את עשרת הדיברות שכתובים בספר התורה. זה נעשה כבר בימינו אנו. איפה עוד ניתן לראות את לוחות הברית? אתם יודעים שאם אתם תטיילו בכל מיני מבני ציבור, אפשר לראות אותם. גם אני עשיתי את זה, וגם חיפשתי באינטרנט כדי לראות. רוצים לראות יחד איתי? אז שימו לב. למשל, בהרבה מאוד בתי כנסת, על ארון הקודש, אנחנו רואים את לוחות הברית. זאת הפרוכת, הפרוכת שמכסה את ארון הקודש. וזהו בית כנסת באקו. רואים ממש את מעמד הר סיני. וזוהי כבר יצירת אומנות מיוחדת. לזה קוראים ויטראז'. הויטראז' הזה הוא מאוד מאוד מיוחד. הוא נמצא בבית כנסת במיתר, והוא עשוי למעשה, זה חלון זכוכית. והשמש שמשתקפת מכניסה אור פנימה אל בית הכנסת. אתם מבחינים בלוחות הברית? פה הם כבר פחות ברורים, אבל אנחנו רואים אותם ממש במרכז של התמונה. תראו כמה צבעונית העבודה המיוחדת הזאת שנמצאת בבית הכנסת. ואפילו על איתור של ספר התנ"ך. הנה, כמו שיש לי כאן. רואים? זה התנ"ך שבעלי קיבל כשהוא עלה למצוות, כשהוא היה בר מצווה. קנו לו במיוחד את התנ"ך הזה ואנחנו שומרים אותו עד היום. לכם אולי קצת קשה לראות, אתם תוכלו לראות בתמונה, שממש יש כאן את הסמל, את לוחות הברית, מרוקעים על ספר התנ"ך. אתם יודעים, ילדים, חכמנו זיכרונם לברכה, כתבו אגדה מיוחדת, שהיא נקראת רי והרים, שהיא קצת מספרת מדוע נבחר הר סיני דווקא לקבל עליו את התורה. אז בואו נראה. ברחבי העולם נשמעה הבשורה. האל עומד לתת את התורה. הטקס יהיה מפואר ומהודר. התורה תינתן על ראשו של הר. באיזה הר יבחר האל לתת תורה לישראל? פתח הר חרמון בזו הלשון. אין תחרות, כי אני הראשון. בישראל אני הגבוה מכולם. ניצב בצפון, ניסב הרם. בחורף עוטה סמלת קלה לבנה. עליי תינתן התורה ברינה. סמלת קלה לבנה, מה זה יכול להיות? כמובן, השלג. ענה הר המוריה. אין לך בושה? אני על הבמה גבוהה, בסביבה שטוחה. על ראשי הטקס יתקיים. שמע זאת הר התבור ואמר. לרגלי משתרע עמק ישראל, שם יוכל לעמוד כל עם ישראל. בואו נראה את הר התבור. כל עמק ישראל פרוס ואני מתנשא. אמנם, הוא אמר, בהר המוריה, זה ההר שאנחנו שמענו עליו בתורה, שאברהם אבינו עלה עליו, אבל אני הרבה יותר מתאים. רק הר סיני עמד לו בצד ואמר בליבו, מה בי מיוחד? אין עליי פרחים, אף לא שלג לבן, ובקיץ החום בי לועד ככבשן, פסגתי צחיחה, אין במים. אני נמוך קומה,
מקום משכני ובלב השממה. אין ספק כי איני ראוי ומוצלח לטקס הדור וחשוב כל כך. האזין האל לכל הדברים ואמר, שימו לב הערים. התדעו איזו תכונה בעיניי חשובה, לא הדר ולא גובה, אלא ענווה. רק הר סיני, ההר החרב, לא התגאה ולא התרברב, על הר שאת עצמו אינו מעלל, אתן את התורה לעם ישראל. ולכל בני עמי יהיה ברור וידוע, כמה חשוב להיות ענב וצנוע. וזאת האגדה, מדוע נבחר דווקא הר סיני, שעליו יקבלו עם ישראל את התורה. אז באמת, הרבה כתבו על הר סיני, וגם יש לו משוררת מיוחדת שקראה בספר התורה וחיברה שיר מיוחד, אנחנו עוד מעט נשמע אותו. אבל לפני כן, אנחנו קצת נדבר על מנהגים מיוחדים לחג. מנהג מיוחד הוא תיקון ליל השבועות, נהוג בערב שלפני חג השבועות להתכנס כולם וללמוד תורה. הנה כאן אנחנו רואים בכותל המערבי המון אנשים שהגיעו לתיקון ליל השבועות. ומה עוד נהוג? אם תסתכלו היטב מסביב, שימו לב, יש לנו קישוטים בירק. כי יש עוד אגדה שאומרת שכאשר עם ישראל קיבל את התורה על הר סיני, הוא התכסה בפרחים ובירק מיד אחר כך. ומה עוד? קוראים במגילת רות, מגילת רות שמספרת בדיוק על זמן הקציר. אז בואו נראה. מיד נשמע, נאזין לשיר של לאה נאור כשקיבלו את התורה, ומה נעשה? אז קודם כל יש בו פזמון חוזר, בואו נשחק רגע תורי ותוכן. הפזמון הולך ככה. ככה בוודאי קרה כשקיבלו את התורה, ככה בוודאי קרה כשקיבלו את התורה, תורכם. ככה בוודאי קרה כשקיבלו את התורה, ככה בוודאי קרה כשקיבלו את התורה. ומה נעשה? בשיר אנחנו נצטרף כמו שלמדנו עכשיו, ובבית אנחנו נפעל. אנחנו בתחילה נקיש, נטפח על הירכיים, לפי קצב פעמה. אחר כך נמחה שלוש מחיות בצד אחד, נמחה שלוש מחיות בצד שני, ונמחה בצורה מעוגלת, ואז נגיע לפזמון. מוכנים להצטרף אליי? אז בואו ונשמע את השיר. Let's go.
קיבלו את התורה, ככה בדיוק קרה, שקיבלו את התורה. ופתאום הייתה דממה, גם הרוח לא המה, הדממה הייתה שלמה, ושום ציפור אז לא זמרה, ואפילו מלאכים לא אמרו פתאום שירה, רק האלוהים דיבר וכל העם קיבל תורה. וואו, איזה מרגש זה. אנחנו נעצור את השיר. מצוין, חברים. אז ממש השיר מספר את הסיפור שסיפרנו, וכל כך היה נעים שהצטרפתם. אז חברים, מה עשינו היום? סיפרנו על מעמד הר סיני. הקשבנו לסיפור אגדה. שרנו ופעלנו. אז עכשיו, מה עוד אפשר לעשות? אז אפשר לקשט את הבית בהרבה ירק לקראת חג השבועות. אפשר להיזכר בסיפור ולצייר אותו. ואפשר לחפש בכל מיני מבני ציבור את לוחות הברית. ואולי גם תמצאו גם בבית, כמו שאני מצאתי. ואנחנו מאוד נשמח שתשתפו אותנו בפייסבוק של האגף לחינוך קדם יסודי. אז היה לי מאוד נעים איתכם חברים היום, ונתראה בפעם הבאה. להתראות חברים.